אז חברים, היינו בעוד בית של הליקוד מורן תניינה, אילו נשמעת נועם כהן, כל הנפטרים, רפואה שלמה של כל אחד ואחד, ושיהיה ברכה והצלחה לכל עם ישראל, בפרט ובכלל. והעצה על זה, לקשר עצמו עם נשמות ישראל, על ידי זה, ועל ידי התקשרות ניצול מהם. אוקיי, אז מה עכשיו, על מה מדובר? קודם כל, דיברנו שהאיש הישראלי, כל המטרה של עם ישראל זה שיהיה לנו ממשלה על המלאכים. וכל אחד ואחד של עם ישראל צריך שיהיה לו ממשלה על המלאכים. אך מה? אך, מתי שמתחיל הבן אדם שיש לו קצת ממשלה על המלאכים, שמתחיל אצלו קצת ממשלה עליהם, אז הם, יש להם קנאה אל האיש הזה שיש לו ממשלה עליהם והם רוצים להפיל אותו. לכן צריך להיזהר קודם כל שיהיה לו ממשלה עליהם, ודבר שני שיהיה לו כוח לעמוד בממשלתו כדי שלא יפילו אותו. ככה כתוב באות א'. עכשיו עוד ב', והעצה הזה, זאת אומרת על מה העצה כדי שהמלאכים לא יפילו אותך, זה לקשר עצמו עם נשמות ישראל ועל ידי התקשרות ניצול מהם, וזה בחינת מאחז פני כיסא, שצריך לאחוז עצמו בשורשי הנשמות החצובות מתחת כיסא הכבוד, שהיא בחינת אם כל חי. זה בחינת מה שאמרו אבותינו זיכרונם לברכה, בשעה שמשה רבנו עלה למרום אמרו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם לקבל תורה בה. הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, הוא בא לקבל תורה. אמרו המלאכים, אשר תנה הודך על השמיים וכו'. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה. זאת אומרת שהם אמרו, מה אתה תיתן לבן אדם לילוד אישה, שבן אדם הם חוטאים, ואתה רוצה לתת לו תורה שהיא שלמה, שהיא קדושה? והם אמרו אשר תנה הודך על השמיים, ההוד שלך, הכבוד שלך, אתה צריך לתת אותו מעל השמיים ולא מתחת לשמיים לבן אדם כל כך נמוכים כאלה. אז אמר הקדוש ברוך הוא למשה, החזר להם תשובה, תן להם תשובה על זה. הוא אמר, אני מתיירא שלא יסחפוני בהבל פיהם. אשר יענב, הוא אמר, אני לא יכול להשיב, אם אני משיב משהו לא נכון אז הם יסחפוני. אמר לו, אחוז בכיסא כבודי וכו'. אתה אחוז את עצמך בכיסא הכבוד שלי, ואז אתה תוכל להשיב. רק גם פה תיקחו בחשבון שאמרו, תנה הודך על השמיים, זאת אומרת, תן את כבודך על השמיים. אבל פה, הכיסא הכבוד, זה כאילו הכבוד של הקדוש ברוך הוא, שהוא שם אותו מכסה כבודו. לכן קוראים לו כיסא הכבוד, שהוא שם את הכבוד שלו מתחת לשמיים. אז יש סוד בזה. היינו שנתן לו השם יתברך עצה לאחוז ולהתקשר בשורשי הנשמות, שהם בחינת כיסא הכבוד, הם כל חי כנ"ל, שעל ידי זה יהיה ניצול מן קנאת המלאכים כנ"ל. ורק עכשיו אני אשים קצת פרנטזיס, סוגריים בעברית, רבי נחמן אומר ש... רק להגיד נא נח נחמן נחמן מאומן, זה מספיק להחריב כל הסדרה אחה, וזה מהפך הכל לטובה, ונכנסים בשורש של הבריאה, בשורש של העולם ושל הכל. והוא אומר למה? בגלל שנא נח נחמן נחמן מאומן זה ראש בני ישראל, זה כולל כל הנשמות של עם ישראל, ולכן מי שאומר את זה בכוונה ככה, על ידי זה הוא מתקשר ישר לכיסא הכבוד, לשורש הנשמות, שזה הצדיק האמת שהוא שורש נשמות ישראל, ועל ידי זה ניצול מקנאת המלאכים, וזה לכן זה מספיק להחריב כל הסדרה אחת, שהמלאך המוות הוא המלאך הכי גדול, והוא הסדרה אחת. ככה זה אחד מההבנה שאפשר שיהיה בקטע הזה. וזוהי בחינת בראשית ב' ויבן השם אלוקים את הצלה אשר לקח מן האדם וכו'. עכשיו גם כן, פה את הצלעה, אנחנו רואים שבמעשה מלחם, רבנו הקדוש, הוא אמר
יש שתיים שהם אחד ואחד שהוא שניים. אתם שהוא פה גם כן שם, אתם שהוא שם גם כן כאן. אבל אם אתם מסתכלים, זה אותו דבר אם היה עם אדם וחווה. בהתחלה, לפני החטא, ואפילו לפני זה, היו פנים, לא פנים אל פנים, אלא פנים כאילו גב אל גב. ואחר כך, הקדוש ברוך הוא לקח אותם ושם אותם, הוא חתך אותם, הוא לקח את הצלע, ואז הוא שם אותם פנים אל פנים. אז לכן פה, ויבן השם אלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם וכו', זה העניין שהקדוש ברוך הוא לקח מגב אל גב, לפנים לפנים. בעצם זה הפעולה. אבל הוא עשה את זה על ידי הצלע. עכשיו אותו דבר עם רבי נחמן, הוא אמר במעשה מלחם, שאלו אותו, אבל רבי נחמן, המשיח שדיברת עליו, התלמיד האחרון שלך, מתי יבוא? אמר, אתם רוצים לדעת? אני לא אספר לכם. אני אכחיש את עצמי לגמרי. אחר כך מעצמו דיבר ואמר, יש אחד שהוא שתיים ושתיים שהוא אחד. מתי שהוא פה הוא גם כן שם, ומתי שהוא שם הוא גם כן פה. ובזה גילה, גמרתי ואגמור, יצרתי ונצח. בזה רבנו הקדוש גילה שהוא סיים, אבל הוא גם יסיים עם התלמיד שלו שהוא אחד עם עצמו. אז לכן אתם רואים פה שבעצם נחמן זה הפנים, אבל נחמן ונחמן זה גב אל גב. איך אתה רוצה להפוך פנים לפנים? שנחמן ייתן פנים נחמן נחמן מומן, ואז זה ייתן פנים אל פנים. ולכן זה הפעולה לקחת את הצלע. אז לכן רבינו הקדוש אמר, אני יכול לעשות גוטריד, זאת אומרת אדמור גדול, כמוני ממש, כמוני ממש. וזה בדיוק את זה שזה אותו שתיים שם אחד, זה האישה והבעל, וזה השתי נשמות של משה בן יוסף ובשר בן דוד, שהם מבחינת זכר ונקבה, מבחינת תפארת ומלכות, תפארת יסוד שזה משה בן יוסף ומלכות שזה משה בן דוד, שבהתחלה הם גב אל גב, ואם היינו זוכים, הם היו באותו בן אדם באותו זמן, אבל אם לא זוכים אז הוא אומר, אז בעזרת השם הם יבואו, אבל יהיו בהתחלה גב אל גב, ובעוונותינו זה בעוון הגאווה של הדור שנותן את הגב אל גב הזה. אבל אף על פי כן, עם הזמן, יש איזה זמן שיהפוך פנים אל פנים, ומתי שרבי ישראל דוב עד עשר אמר, אני נענך נחמן נחמן מאומן, אז בעת הזה ממש, הצדיק עצמו הפך מפנים אל פנים, וזה בדיוק קיים עליו, ויבן השם אלוקים את הצלע, אשר לקח מן האדם. האדם זה כולל משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. ויבן השם אלוקים, ויבן מלשון בן, לשון תולדה, השם אלוקים, זה כבר רחמים ודין, את הצלה אשר לקח מן אדם וכו'. ויבן ראשי תיבות ותכתיב יתד במקום נאמן. אתה שם עכשיו, אתה תוקע איזה יתד במקום שהוא חזק, במקום שהוא נאמן, שהוא לא ייפול. נכון? ישעיה כף ב', שזהו בחינת ממשלה, כמו שתרגם נתן על זה הפסוק, ואמנינה, זה מבחינת מאומן, ואמנינה המחקל מהמן, ואמנינה, זה מאומן, מהמן, מאומן, אמנינה המחקל מהמן, משמש באתך קיים. היינו בחינת ממשלה כנל, שיהיה לה קיום כנל, וזהו בחינת הצלע. שהיא בחינת חווה אם כל חי, בחינת כיסא הכבוד, שורשה נשמות כנל. שעל ידי זה יש כוח לעמוד בממשלה זו כנל, וזה אשר לקח מן האדם, היינו האדם העליון, כמו שכתוב ביחזקאל ועל הכיסא דמות כמראה אדם וכו', וזה הדמות של השתי משיחים, משה בן יוסף ומשה בן דוד, שהם בעצמם ביחד מראה אדם, כמראה אדם, ויביאה אל האדם, ומינו אל האדם התחתון. וזה בעיקרי משיחי כל יהודי, זה אחד בעיקרים של האמונה, גם הרמב"ם מדבר על זה, בעיקרי משיחי כל יהודי עושה את הקדיש, והנקודה של האמונה שלנו זה, אף על פי שהתממעה, אף על פי כן משיח יבוא. ואנחנו מאמינים בזה. ולכן פה ויביאה אל האדם, היינו אל האדם התחתון. זאת אומרת ש... מתי שבן אדם אומר, נא אנחנו נחמן מומן, הוא עושה בדיוק הפעולה שיוסף הצדיק עשה בזמן שראה פוטיפר, מה עשה?
הוא הסתכל על הפנים של אבא שלו, שזה היה פנים עליונים כלפיו, אז, ואלה תולדות יעקב יוסף, תולדות יעקב יוסף, מבחינת הצלע, מבחינת התולדה, מבחינת ויבן השם אלוקים את הצלע, אבל יוסף סך הכל היה תולדה. והתולדה הזה הוא הסתכל בפנים העליון, שזה פנים של יעקב אבינו, ואז והביאה אל האדם, היינו אל האדם התחתון. ויש כל הזמן אחד שהוא במדרגה יותר גבוהה מחברו, אז הוא נקרא עליון עליו והוא נקרא תחתון עליו, אף על פי שאין את המילה נכונה בהחלט, אלא נכונה יחסית. פה אומרים, והביאה אל האדם, היינו אל האדם התחתון, שעל ידי זה יש כוח לאדם התחתון לעמוד במשלה הזו כנה, שהוא נותן לו את שורשי נשמות ישראל. גם תראו, ראש בני ישראל, גם תראו, יש לנו סבא. מה זה סבא? לא אומרים רבי ישראל זה סבא. ושסבא, כאילו הוא הראשון של התולדה. הוא ראש בני ישראל, הוא כולל כל התולדה. אז לכן אם אתה מתקשר אליו, לרבי נחמן, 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 מומן, הכולל כל הצדיקים וכל שורשי נשמות ישראל, בשורש של העולם ושל התורה וכו' וכו'. אז לכן זה נקרא סבא, זה עתיקה קדישה, זה תיקוני עתיק, זה הסבא, שהוא האדם העליון, שהוא בעצם אדם העליון, שהוא מביא את הדמות שלו לאדם התחתון. וזה, ועל ידי זה אתה יכול, שיהיה לך גם כן באדם תחתון תחתון, את הממשלה על המלאכים. כמו שכתוב בתורה, חטא של הליקוטי מוהר"ן קמא, של החלק הראשון, שמי, אפילו מי שהוא קשור לצדיק האמת, אבל הוא לא מתוקן, אבל הוא מקושר לצדיק האמת, אף על פי כן הוא יכול להילחם עם הרשעים הגמורים, זאת אומרת שהרשעים ממש, הרשעים הגמורים, ולכן הוא לא יזוק מזה, בגלל שהוא קשור עם הצדיק האמת. ולכן התמונה המפורסמת של רבי ישראל, דוב עד עשר שאתם רואים עם הידיים למעלה, אז התמונה הזאת, אני אראה לכם את זה ככה, אומרים שתמונה אחת שווה 1,000 מילים, אז פה תראו, זה התמונה הזאת, אוקיי, היא תמונה נפלאה, וזה דווקא התמונה שאתה רואה שהידיים של משה, הידיים של רבי ישראל, הם למעלה, כאילו במלחמה של עמלק, ואני אספר לכם פעם אחת את הסיפור איתו ועם התמונה הזאת דווקא, אבל זה בפעם אחרת, זאת השם. אבל זה עניין של אחוז בכיסא כבודי, בשורש הנשמות. ואז בדיוק בדיוק בידיים, אתם רואים זה בהשגחה, שהם לא עשו את זה בכוונה, אבל אני נע, נח, נחמן, נחמן, נומן, כמו שהסברנו, זה כבר התיקון של פנים לפנים, שויבן את הצלע, זה כבר הנענח שרואים למענה, שורש הנשמות ישראל, וגם את הידיים שהם קשורים, אחוז בכיסא כבודי, והידיים האלה גם כן, כאילו זה מראה על הדמות, של הסבא, הדמות של הראשון של התולדה, הדמות של שורשי נשמות ישראל, ועל ידי זה, רק כשאתה מסתכל על הפנים של רבי ישראל, של הסבא הקדוש, אז אתה יכול לעשות אותו פעולה שיוסף הצדיק דווקא, הוא היה בניסיון והוא הסתכל על הפנים של ישראל, אבא שלו, של סבא ישראל, גם קוראים יעקב סבא ישראל, ואז ניצול מהחטא. וזה גם כן סבא ישראל. וזה עניינים סתומים וגבוהים מאוד מאוד. זכות חבי, נחמן, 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 בכל מקרה עכשיו נמשיך. את השם, וזהו שאמר רב אמרם חסידה אל המלאך, כאילו שינפה, ענה בישך ואנת אש, כאילו אני בשר ואתה אש, הוא דיבר אל המלאך. וענה עדיף נאמינך, ואני עדיף ממך, כאילו אני יותר טוב ממך. למה? בישך, ראשי תיבות, 60 ריבו בחרס אחד. 60 ריבו, 600 אלף נשמות בכלי אחד, דהיינו בחינת, בכיס אחד, דהיינו בחינת שורשי הנשמות, שעל ידי זה יש לו כוח שיהיה לו ממשלה על המלאכים, בחינת ענה עדיף נמינך כנה. ולכן חבר'ה, הוא אומר 60 ריבו בכרס אחד, אני חוזר על התמונה הזאת שזה 60 ריבו בכרס אחד. זה התמונה של הידיים למעלה של משה מתי שהוא לחם נגד עמלק. זה דברים נפלאים וסתומים. ניקח תמונה. כן, ככה. וברוך השם, אז תראו חברים, עכשיו הלילה השתחררתי קצת, דיברתי על הדברים עם הלב שלי. בכל מקרה אני מקווה שנהנתם מזה, בעזרת השם שנזכה להמשיך, אף על פי כן נשארתי בטקסט, אבל הוספתי קצת הבנות, הוספתי קצת זה. בכל מקרה, מה שהטקסט
ברור שזה הטקסט בגלל שהוא מול עיניכם, לא רואים מהפנים שלי, לא רואים כלום, רק רואים את הטקסט הזה, אפשר לשנות מה שכתוב. כל מה שלא כתוב בטקסט בסדר שלבתי, או זה הסבר, או זה ההבנה שלי, או זה לפי מה שאני יודע גם בצד, בכתבי רבי נחמן. בכל מקרה, אני נותן לכם את זה כחבר, ושנזכה להמשיך להפיץ את התורה של רבי נחמן בעולם. אם פגמתי בכבוד הצדיק בגלל שההסברים שלי הם לא נכונים או לא טובים, או לא בדרגה של הצדיק, אני מצטער ומבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא, מהצדיק וממכם. בכל מקרה שהקדוש ברוך הוא ידין אותי לקו זכות על ידי הטוב שיש בדברים האלה, אף על פי כן, אף על פי כן, כמו שראינו בתורה רשפ"ה שעבר בשיעורים הקודמים. וגם תדונו אותי לקו זכות שעכשיו אתם רואים את השעה למעלה, כמעט 11 בלילה. אבל אמרתי, אני אעשה מה שאפשר בעזרת השם, כדי שלא יהיה יום שאני אבטל אותו. לכן שכוח שנזכה להמשיך בזכות כל הצדיקים ורבי נחמן נחמן נחמן, שיהיה לכם כל טוב.